כבת 30 שנה ושנה הייתה אמי במותה. מעט ורעים היו ימי שני חייה. כל היום ישבה בבית, ומן הבית לא יצאה. דעותיה ושכנותיה לא באו לבקר. דומם עמד ביתנו ביגונו. ועלתה לזר לא נפתח. בגדיה היו מעטים. בכל עת בגדיה היו לבנים. צורי למחלתה, אין. לאלוהים הישועה. מה אהבתי את קולה? פעמים רבות פתחתי את הדלת למען תשאל מי בא? מי בא? מי בא? מי בא? מי בא? מי בא? מחלתה, מחלת הלב, דיכאה לארץ חייה. מדי קיץ שלחו הרופאים למעיינות הישועה, וכמעט שהלכה, שבה, כי אומרת כי אין לה מנוח מפני געגועיה. ריח סמי מרפא נודף בכל חדרנו, בכל חדרנו כבדות נוגה. צורי למחלתה אין, אך אמי לא מתעוננת, לא נאנחת ולא מורידה דמעה. דומם שוכבת אמי על משכבה, וכוחה בורח קצל. קוראת את הכתבים, ידעתי כי לא תזנח לעולם את הכתבים. חוט המפתח אשר על צווארי אמי קשר אותה אל התיבה ואל הכתבים. עד הערב קראה אמי. הדלת נפתחה פעמיים, שלוש, והיא לא שאלה מי בא. גם כי דיברתי עליה, לא ענתה. יש תקווה, אולי נרפאת ממחלתה. כנתות היום לקחה אמי צרור כתביה, תכרוך עליהם את החוט שעל צווארה, תשקם, והרובה תישן סתומה. רק גחלת אחת הבהבה בתנור. הגחלת לכחה את הנייר הדק, הכתבים בערו באש, והבית מלא עשן. הכתבים בערו באש, הבית מלא עשן, ואמי ישבה על יד התיבה ותשאף את עשן הכתבים. אתה אראה פנייך לאחרונה. לאה, התחזקי, עוד תשובי לאיתנך לראות חיים כבראשונה. לכי לביתך מינצ'י, והכיני כל צורכי השבת. ומחר, אחר הצהריים, תרדי ללוות אותי לבית עולמי. לאה! אמי שכבה בשלום על משכבה, כי השיבה רוחה אל האלוהים. בערב שבת מתה אמי, כאישה צדקנית מתה. בדמי ימיה מתה אמי, כבת 30 שנה ושנה הייתה אמי במותה. מעט ורעים היו ימי שני חייה.
אמיד ומשכיל, מעריק, אין חיכה ויעלב. משכתי לתומי בעת, והנה, מענה לאלם. רק שורות אחדות כתבתי, לא למענה הזה התפלל. אין בנפשי לכתוב מכתבים, כי עקביה מזל ואימי. אך האלם, האלם מוסיף וכותב אליי מכתבים ושירים. עדיין ליבך ברשותך. יש בי חברותייך צעירות ממך ונשואות, ויש בי חברותייך גדולות ממך ואינן נשואות. אין לדעת חלקה של מי יפה יותר, של הנשואות או של הפנויות. אבל יודעת את שאי אפשר לגור כל הימים אצל אביך וצריך להינשא. אם לא היום מחר, ואם לא מחר לאחר מחר. וכי מה אכפת לך בין היום למחר? יש דברים שאתה חושב שאתה יודע אותם על בוריים, אולם שמעת ולא הספקת לשמוע כל צורכך, או שמעת ולא ירדת לעיקרם, ואין אתה יודע עד היכן הם מגיעים. עושר ונכסים אין לי, אבל נפשי בת חורין היא. בעקביה מזל פוגעת. למה לי להגות בו? למה? כי מביא אני אותך לידי שעמום. משתעממת אני ממך? רוצה את שעמות? למה לי שתמות? סתם, כך. בשביל כך סתם אין אדם רוצה במיטת חברו. כשהיא אוהבת אותו. ואם אינה אוהבת אותו, רוצה היא במיטתו? דבר זה רציתי לשמוע. מה רצית לשמוע? שאין את אוהבת אותי. כלום יצא מזה שאינני אוהבת אותך? אילו אהבת אותי, לא היית אומרת כן. אלא מה הייתי אומרת? בחורה פיקחית תרצה, ובעניין עקביה מזל, עדיין לא עברתי דבר עבירה. הרהורי עבירה קשים מעבירה. מיום שיצאת לאוויר העולם, בגדך מוכן, ופת לחמך מצויה, ובני אדם מאירים לך פנים ועושים רצונך מאהבה. ואני? אין לי מנוחה. מסיעה נפשי מעקביה, נפשי חסרה. נותנת עיני בעקביה, נפשי נבוכה. כך ובין כך אין לי מנוחה. יודעת את שאיני גרוע מכל הגברים. אם אמות, את אינך מוצאת תמורתי. אינני רוצה במותך. נוהג אתה כדרכך ועושה כתמול שלשום. פתאום אין מרוצים ממך. מה גרם לכך? והלא לא עשיתי מה שלא עשיתי כל הימים, שמא עקביה טוב ממני? אינך אלא טועה. הנה, הגענו לבית הצורף. מה אירע? שותה הייתי שלא שמעתי בקול הזקנה. מוקש אני לעקביה. אכן, להיות רווק נולד. מה אירע? למה שדדתי את מנוחתו? מה אירע? מרחמת אני על אבי. אלוהים, תן לי בת ודאגה לכל מחסורי אישי אחר מותי. מה אירע? אין בגורלי לשנות דבר. אלוהים, אתה ידעת את אשר בליבי. מה אירע? נלכה ליער? מה אירע? מה אירע? מי בא? מי בא? קולי, כקול אמי בחלותה את חוליה. לבכות. לבכות בחיק אמי.